כעת. אני איריס מהקבוצה של הנאבקות למען הדיור הציבורי בבאר שבע. אנחנו הקמנו פה את הפעילות בפארק בעקבות הצעה של היריד האנושי הנוגד לעשות לנו פעילות חינם, ומפה הרמנו את הכפפה כדי לבצע פעילות שהיא בעצם הסברה, מידע, לתת מידע לאנשים, להרחיב את מאגר האנשים שלנו בקבוצה למטרה של הדיור הציבורי. הדרישות שלנו הן בעצם להגדיל את המאגר של הדיורות בדיור הציבורי, להקל על הקריטריונים שקיימים ולהקים איגוד. זה החזון, חזון להצליח. האירוע הזה הוא לא רק של הדיור הציבורי, אלא הוא למען הילדים האלה שעזרה אותם כאן והמוניהם עם המשפחות. ואני חושב שההורים נלחמים גם על הזכות האלמנטרית שלהם, אבל גם על הזכות של הילדים יהיה קורת גג, בו יוכלו לשחק בחופשיות ולישון בשקט. והיום ההפעלה הזאת היא פשוט מרתקת, מדהימה, ואנשים שלא הכירו בעבר מכירים היום אחד את השני, משתפים פעולה כאילו הם שנים רבות ביחד. וזאת בדיוק המטרה של המפגש הזה, להרחיב את המעגלים ולשתף פעולה כמה שיותר על מנת להשיג את הפתרונות כמה שיותר. יפה. שלום, אני קוראים מיטל, אני פעילה חברתית בצוות דיור ציבורי ואני דיירת משרד הבינוי והשיכון בדיור ציבורי משנת 2003. בעקבות מאבק די קשה והתעללות של 10 שנים בדירה לא ראויה למגורים, אחרי שהצלחתי במאבק שלי, קמתי לעזור לנשים אחרות, למשפחות אחרות, להיאבק, קמתי לעזור להם להיאבק על הזכות שלהם לקורת גג. במציאות של היום בן אדם לא יכול להשכיר לו דירה, לא יכול להסתדר, ולפי דעתי קורת גג זה זכות קיום, זה דבר ראשון, ואנחנו כאן נלחם על זה. ואני וחברותיי, כמו שאתם רואים, אנחנו בדרך לבניית איגוד, כי אנחנו חושבים שאיגוד זה כוח, ורק דרך כוח אנחנו נצליח לשנות את החוקים בממשלה שלנו ולקבל את הזכויות שלנו בחזרה. ויש לנו, אנחנו מתאגדים בקבוצות בפריסה ארצית, ונשמח אם תצטרפו אלינו, כי אנחנו רוצים להיות כוח, זה חשוב להיות כוח. חברים וחברות, בואו כולם. אני מרחובות, אני פעילה שכונתית בנושא שיקום פיזי ושיקום שכונות. אצלנו מה שקורה, הכניסו את השכונה להליך של פינוי בינוי, ו-300 דירות של הדיור הציבורי. יש עם זה המון בעיות, היזם מתנער מהם, ואנחנו משתדלים להציל אותם. ואיפה את בסטטוס של פעילה? אני לא בסטטוס של פעילה. את פעילה? אוקיי. אני רבקה, אני מתל אביב, ואני פעילה בעצם את דיור הציבורי של תרב. מירי! היי! זאת מירי מהקבוצה שלנו, אני בנאבקות של באר שבע. אני מחכה לבית. היא איתן, היא לא זכאית. אני לא זכאית. אבל חשוב שאנחנו נדע שאצלנו היא כן זכאית, שרק המדינה אומרת כל השטויות האלה, ובן אדם שזקוק לקורת גג זכאי, נקודה. אנחנו לא מסתכלים על הקריטריונים של המדינה. כבוד חבר'ה! הלוואי שיהיו 1,000 כמוה, אמן, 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 כבוד. רותי. רותי. אני
אני רותי, אני פעילה... אני פעילה בצוות דיור ציבורי מאז שהתחיל. תודה, עינב. אמן שננצח אותם, ו... אמן. נשיג את שלנו, ושהם יגונו מהחוב שלנו. אמן. אני זהבה, אני דיירת דיור ציבורי. היה לי צו פינוי שרצו לסלק אותי מהדירה. ובזכות המאבק, ורק בזכות המאבק, נשארתי בבית, ועכשיו אני פעילה בדיור ציבורי. אני מקווה מאוד שנצליח להקים מיגוד, ושנעבוד כולנו ביחד, ושנעשה עוד הרבה מפגשים כאלה, כי זה ממש מרגש לראות נשים שאני לא מכירה עם החולצות האלה, ולזהות שהן במאבק, וזה ממש כיף. שמי סיגלית עציה, אני פעילה מהדיור ציבורי. היא גם גרה בדיוק. היא גם גרה בדיוק. מאיפה סגלית? פרדס-קאט, כמו שאני, אנחנו בפרדס-קאט. אנחנו נקים את האיגוד של פרדס-קאט. כולכם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, מי שחלס. כמה חתימים יש? אין כמה, כמה שיותר זה טוב. כמה שיותר, זה לא משנה. אין פה זה. אני מאמינה שהמון אנשים שלא יודעים אפילו שאולי הם היו זכאים בעבר, היום הם בכלל לא זכאים, והם מבינים שזה ככה צריך להיות. זה לא צריך להיות ככה. ממש לא צריך להיות. אני יכולה להגיד לך, כי את לא יודעת, שאני קיבלתי דיור ציבורי רק מהעובדה שאני הייתי בצבא והייתי, יצאתי ממשפחה מרובת ילדים. זו הייתה הזכאות שלי. לא הייתי צריכה להילחם על שום דבר. אחרי ועם השנים המצב הולך והחמיר. אני 20 שנה גרה בדיור ציבורי ואני הרגשתי את ההידרדרות רק בזה שאני הייתי משלמת 100 שקל פעם, והיום אני משלמת 1,400 שקל רק בגלל שאני עובדת. אוקיי, אני כמוך, אני 1,400 שקל. וזה מטורף, אבל זה לא אומר שזה תקין. אם זה היה, זה צריך פשוט לחזור. ואם מספיק אנשים ירצו שזה יחזור, זה יחזור. אני יכולה להגיד לכם שהחלק מפה היו איתנו בוועדות בכנסת לפני חודשיים, ואני יכולה להגיד לכם שהחבריה העיקרית שהייתה לי מההגעה שלי לכנסת, כולם מכירים את הבעיה שם, כולם מתעלמים ממנה, ואנחנו הפחדנו אותם. אנחנו פוצצנו את הישיבה, ואני ראיתי את הלבן בעיניים של מירי רגע והיא ברחה. היא ברחה, כי היא יודעת שאנחנו צודקים. נולדתי בארץ, אבל ההורים שלי עזבו כשהייתי קטנה, אני כל הזמן גדלתי בצרפת, לפני 14 שנים עליתי בארץ. כל השנים האלה נמצאתי לא זכאית, לא זכאית, פרסה. מה? אביגיל, היום אני גרושה עם 3 ילדים, אני כבר 4 שנים גרושה. אני כל הזמן נמצאתי לא זכאית כי אני עובדת, כי אני לומדת, כי זה לא משנה גם אם אני מרוויחה 5,000 שקל. זה עובר את רף ההכנסות לאימא לבד עם 3 ילדים שמשלמת 3,000 שקל שכירות באילת. עברתי תלאות מאז שאני פה, הבן שלי היה מאושפז חודשיים והייתי חייבת לעבור למקום אחר והייתי חייבת לשלם שכירות גם במקום הקודם וגם במקום החדש. אני שנה שעברה התחלתי ללמוד חינוך, אני לא סתם עברתי בחינוך. החזון שלי זה להביא חינוך לפריפריות, בפריפריות, האוכלוסיות הרחוקות, שרק אם נביא להם את ההשכלה הם ידעו להילחם על הזכויות שלהם. זה דבר ראשון למה אני בחינוך. אני היום צריכה לארגן הובלה ולהיכנס אחרי 14 שנים בזכות המאבק בצוות דיור ציבורי לדירה של עמידה. קיבלתי, וגם אני שילמתי 3,000 שקל פיקדון, וגם אני הייתי צריכה לארגן ערבים. וזה לא ייתכן שהמדינה תדרוש מאנשים להיות מובטלים, להיות ברצפה מבחינה כלכלית, ואז ברגע שהם זכאים, לדרוש מהם 3,000 שקל פיקדון וערבים,
שהם בדרך כלל אנשים שאין להם חשבון הדבר הזה, הם רוצים שהם בקצת תנאים בשביל להיות זכאים. אהלן, אני חגית, אימא לחמישה ילדים, שווה אני נשואה. הייתי באוהל, גרתי באוהל 10 ימים. הגעתי לחובות הטאנק של הסחירות ולא הייתה לי אפשרות עוד להישאר בדירה, לא היה חשמל, לא היה גז, לא היה בכלל מה לעשות בבית. יצאתי ממנה, ירדתי למטה, בניתי סוכה, כמו הסוכה שבנינו היום, פשוט הורדתי את כל הציוד שלי והגעתי שם עד שבוע וחצי. הגיעו אליי מכל מיני קצוות, הבטיחו לי, אמרו לי, תקשיבי, קחי חודשיים סיוע ואנחנו מריצים לך את העניינים ותיכנסי לבית. הקשבתי, הייתי בחודש שמיני, גשם, חורף, מפחיד, נכנסתי. עשיתי את כל הפירוקרטיה והכל, ואחרי חודשיים אמרו לי בהתחלה שהתיק שנסגר מחוסר מסמכים. אחרי שהוכחתי שכל המסמכים היו, הפכו את זה לסירוב, שאני לא נתמכת על ידי ביטוח לאומי 24 חודשים. זה הדבר הכי אבסורדי, ואני מצטערת, אני אפרט לכם בכל זאת. ההבטחת הכנסה שלי מורכבת מ-800 שקל ביטוח לאומי ו-2,000 שקל מזונות כנשואה פעם שנייה, מה שאומר שביום שהגרוש שלי יחליט שלא בא לו יותר לפרנסותי ושאני אשבור את הראש, אני אחיה 800 שקלים. אנחנו חיים נכון להיום, וזאת המציאות, זאת האמת, בתחתית העוני של העוני. אני הגעתי למצב שבחר לא היה לי לעשות, והבנות מהקבוצה התרמו ועזרו לי, כי זה המצב. ובגלל זה אני פה בקבוצה כדי לשנות דברים, להקים דברים, שאנחנו, אני לא רוצה שהילדים שלי יעברו את מה שאני עוברת, ואני רוצה להסתכל על הילדים שלי ולהגיד להם שעשיתי משהו כאילו בשבילהם, ולא בשבילי. אבל יש כאלה שגם ממתינות, וכרגע אמרו להם שהם לא זכאים.